Welcome to Paris. את מבינה שאת פה? לא. זה האוטפיט שלי. להיום, בפריז. מה האוטפיט שלך? לא. אז הצ'קין שלנו במלון היה רק ב3 בצהריים, וזה סביבות 10 בבוקר. כמובן שרצנו לאכול קרואסון עם קפה. הלוקיישן הזה קצת טוריסט טראפ, אז לא כזה התלהבנו. ואז הלכנו לטייל באזור היפה של המלון שלנו. קודם כל, למה לא נולדתי בפריז? שאלה ראשונה שלי. דבר שני, לקחנו קפה. אנשים פה, כאילו הם ממש יצאו מהסרט. כל אחד דמות ראשית. נכנסנו לחנות המיוחדת הזאת, שקיימת מ-1600, ועוד מלך של צרפת, לואי 14, היה קונה פה את הנרות שלו. העריכות שלהם כאלה יוקרתיים ומיוחדים, באמת בחיים לא ערכתי משהו כזה בנר. ואני בתור חנונית של היסטוריה התאהבתי במקום הזה, וכמובן קניתי משהו בשביל עצמי. אנחנו פשוט הולכים בז'רדן דה לוקסמבורג. ככה נראה ליטרלי הבקגראונד שלי עכשיו. אני בהלם, אני לא יודעת איך עיר יכולה להיות כזאת יפה ואסתטית, ליטרלי מכל זווית. פה אנחנו כבר חצי השנים, כי היינו בטיסה כל הלילה, ועדיין לא נכנסנו אפילו למלון. אז ישבנו פה קצת על הכיסאות המפורסמים של ז'רדן דה לוקסמבורג, ועשינו שנץ. אנחנו פריזאים אמיתיים. כן, ככה פריזאי אמיתי הולך ברחוב. כן? ואוכל מאיפה אתה יודע? כי ככה ראיתי את כולם. וואו. אנחנו הולכים על הסן. אפילו שזה לא שמשי. זה פשוט נפלם. אחרי נשנוש ושנץ הרגשנו קצת יותר טוב, והלכנו לתחנה הבאה שלנו, מוזה דורסה. באמת שרציתי לבקר את מוזה דורסה הרבה יותר מאשר רציתי לבקר בלובר. האומן האהוב עליי זה קלוד מונה, ואחריו ואן גוך. ויש פה מלא יצירות שלהם, אז כמובן שהתרגשתי בטירוף, למרות שהעיניים שלי באמת כמעט נסגרו כבר מעייפות. נעלדת את חדר מוזיקת עכשיו, כנראה לאושר ואדרנלין, ועכשיו אנחנו הולכים למלון נוח ולישון. זה הגודל של המעלית. כאילו שתמיד זה הגודל של המעלית. כשנכנסנו לחדר לא ידענו איזה נוף יהיה לנו, ובאמת לא ציפיתי שהנוף יהיה כל כך מושלם. אני באמת בכיתי מאושר, הרגשתי שזה יום הכי מאושר בחיי, כי כל כך הרבה שנים חלמתי על הטיול הזה. ומהיום הראשון, הכל התחיל יותר מושלם ממה שיכולתי לדמיין. וזהו, תעקבו להמשך ההרפתקאות שלי בפריז.